ברוכים הבאים לאצטדיון טדי, ליגת הבורסה לניירות ערך חוזרת מפגרת הנבחרות ישירות למשחק העונה בתחתית. הפועל ירושלים והפועל נוף הגליל פותחות את המחזור ה-28 השני בפלייאוף התחתון. נוף הגליל עכשיו עם דיוויד ווי, יש לו את גולדנברג לידו בצד ימין, הנה הכדור הולך לגולדנברג, מקפיץ אותו למרכז, וזה היה קרוב. קרוב מאוד. קיזיטו מגלח את הכדור, אבל לא שם אותו במסגרת. הכדור חוזר לבדה, שיש לו הרבה אופציות מסירה בתוך הרחבה, מתמהמה ומאבד את הכדור, ותראו את המהירות של מוסי, שיוצא עם זה קדימה, שניים על שניים, ומצטרפים עוד חברים בלבן. בר כהן תופס מקום, מוסי מוציא את הכדור החוצה, וחלש מדי, הביתה של חלייחל. גם גררו נמצא שם ליד הכדור. הנה ההגבהה של בדש, כדור מצוין, וזה היה קרוב, הכי קרוב של הפועל ירושלים, משלושה מטרים, וזה אפילו לא במסגרת. שוב הראל שלום, עכשיו הוא עמדת הגבהה, וגם מגביה טוב, אגדה! אגדה נכנס טוב, אבל מה חסר לו? כמה סנטימטרים? פועל ירושלים מחפשת את השער שראויה לו במחצית השנייה, גררו רגל ימין, זה הולך מעל השער! מה עוד צריכה פועל ירושלים בשביל לשים כדור ברשת? חדידה ממטר, וזה לא נכנס. חדידה בא לעשות סדר בהתקפה. מצרף מצד שמאל את הראל שלום. קופץ מעל קיזיטו כאילו הוא לא קיים. מגביע על הראש של אופק ביטון! וואי, אופק ביטון! אין עבירה, ועכשיו פדידה יוצא קדימה, יש לו את בר כהן בצד ימין, פדידה בועט! וזה הולך החוצה אחרי הנגיעה של שבי! יפה, לא יודע, שחקן ששחק כל חייו הפועל נוף הגליל, אבל רגע בואו נראה את זאדה! קרוב! זאדה כמעט גונב את המשחק! ריינשרייבר שם השרוקית בפה, ומשחק העונה בתחתית מסתיים ב-0-0. למי זה יותר טוב? אני לא חושב שזה כל כך טוב לאף אחת מהקבוצות, ג'ימי.